עמוד דוף. מועדון ג' מצדיע לדור הצעיר של היוצרים הישראליים, עידן בן יעקב ואיציק סיבוני מראשון לציון, עידו בוטבול מקריית גת וראם נחמני מיוקנעם עילית. בואו למסע בשביל ישראל האלקטרוני, שישי, 22:00, איתי איתן גור ברשת ג', הבית של המוסיקה הישראלית. הבית של המוסיקה הישראלית. 7-8-105-5-89-7-FM או ג' בפייסבוק ג'